אחד הזמרים הגדולים של המוזיקה המזרחית, ובכלל של המוזיקה הישראלית, חיה ותחילת הקריירה שלו את הפריצה הגדולה ללהיט לבנוני שהתגלגל במשך 15 שנה בידיים שונות. בואו נגלה ביחד מה בדיוק קרה שם. שלום לכם צופים וצופות יקרים ויקרות כמובן, וברוכים וברוכות הבאים והבאות לפטיפון של פטימר, כאן בדמוקרטיבי. אני דודי פטימר, חוקר ומבקר מוזיקה ישראלית, יוזם פרויקט התיעוד דודיפדיה. בכל פרק נגלה ביחד את הסיפורים מאחורי הקלאסיקות האהובות מההיסטוריה של המוזיקה הישראלית, וביחד נצא למסע בעקבות השירים שעיצבו את הפסקול הישראלי, עם כל האומנים הגדולים וכל הקלאסיקות האהובות. השיר לינדה לינדה היה ללהיט הערבי הראשון שחדר למיינסטרים הישראלי בשנות ה-80, ובישר על נסיקתו של חיים משה, מזמר נישתי ששר שירים תימניים לאחד מכוכבי הזמר המזרחי הגדולים והאהובים בישראל. אבל בעוד משה הקליט את השיר באפריל 1983, השיר עצמו עבר 15 שנה של גלגולים מעניינים, וכאן ממש פה נחשוף את הסיפור המלא. הייתי ממש, אבל ממש ממש רוצה להשמיע לכם את הגרסה של השיר בצורה שכולנו מכירים ואוהבים, 12 דקות ו-5 שניות, כן? זה לא צחוק. אבל גם אין לנו זמן וגם קשה לנו בגלל ענייני זכויות היוצרים של יוטיוב, ולכן נמצא איתנו כאן היום זוהר רץ, שיזכיר לנו את השיר, מה שלומך זוהר? מה קורה דודי? מעולה, מעולה, יאללה, שחק אותה. זוהר, תודה. מה אתה חושב על השיר הזה? שיר ארוך. חוץ מזה. חוץ מזה, אני קצת לא מבין איך השם לינדה הגיע ללבנון. זה לא בדיוק שם פופולרי שם. אבל כשאני שומע אותו, אני נכנס לחפלה. אולי דווקא בגלל האורך שלו, זה מזכיר לי איזה רקע כזה של חפלה. כן, סוג של הסרטים של פרד אל אטרש ועבד אל וואב. הסרט של יום שישי, נו. כן, יום שישי. הסרט הערבי. אז בואו נתחיל ככה לגלגל את העניינים. סמיר אל-טאוויל היה זמר ונגן עוד מחונן ממוצא ערבי ארמני שנולד בדמשק שבסוריה. אבל כישרונו הוביל אותו לשמש כזמר הבית של תחנת הרדיו הבולטת בלבנון, ובהמשך לאולמות מפוארים במצרים. למעשה בן דודו היה הקומיקאי והזמר האמריקאי הידוע דני תומאס, או שמעלי לומר דני תומאס, ובת דודתו אניסה ג'ונס אפילו שיחקה בסיטקום האמריקאי הידוע משנות ה-60, Family Affair. בשנת 1967 כתב והלחין אל-טאוויל שיר על אשתו, רקדנית הבטן, אך כיוון ששמה ג'והנה לא התחרז לו, הוא הלך על שם קליט ומתאים יותר לפזמון, ובחר באישורה בשם חברתה הקרובה, הרקדנית לינדה. אז הנה זוהר, לינדה הייתה רקדנית בטן בתקופה ההיא, כן? מסביר הכל. מסביר הכל, כן. השיר לינדה לינדה יצא לאור בשנת 1967 והפך ללהיט ענק במועדוני הלילה במצרים, בלבנון ובסוריה, כשהוא הופך את אל-טאוויל לזמר מבוקש. בשנת 1977 הוא הופיע בטורקיה במועדון לילה, ומי שנקלע במקרה לאותו מועדון ממש, היה המוזיקאי פיטר טטרו. טטרו, אומן הולנדי שייסד את להקת הפופ ההולנדית טיסט, שבשנת 1970 בלטה בלהיט מבל עמי, אני לא זמר, אז תסלחו לי. הוא שמע את אל-טאוויל מבצע את לינדה לינדה, והחליט לכתוב לו טקסט אנגלי, יחד עם שותפו ליצירה, אנס ון אייג'ק. השניים הלחינו את בתי השיר בעצמם והשתמשו בפזמון של אל-טאוויל של לינדה לינדה, שמספר על בחורה הרוקדת לצלילי מוזיקה ערבית נוסטלגית במועדון לילה ומשגעת את כל הבחורים שמחזרים אחריה. השיר בגרסה של טיסט יצא בשנת 1978. כן, כן, צמוד לזכייה של יזהר כהן ברוויזיון עם הבני בי, לא קשור, והפך ללהיט בינלאומי כשהוא צועד אף במקום הראשון במצעד הפזמונים הטורקי של שנת 1979. לאור ההצלחה, זכתה גרסת טיסט למספר גרסאות כיסוי בשפה הגרמנית וההולנדית, על ידי אומנים כמו פרדריק, לארי קי וקאי אייטינן. כאן, ממש כאן, תוכלו לשמוע את גרסת סמיר אל-טאוויל משנת 1967. זה בסדר, אתם יכולים ללכת לשמוע את השיר. אני אחכה לכם כאן, אני לא ממהר לשום מקום. איזה כיף שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. באותה תקופה, אני מדבר איתכם על סוף שנות ה-70,
הכנר והזמר סמיר שוקרי יוצא להקות קצב מאזור הצפון, בהן שימש כגיטריסט אגב, הופיע בצמד עם הבסיסט איציק הרושס, ישראלי יוצא להקות קצב גם, שחי ופעל באותה תקופה בניו יורק. בקיצור, השניים חרשו את מועדוני הלילה בניו יורק ואימצו את לינדה לינדה, אבל בגרסה של אל טאוויל. בכל זאת, סמיר שוקרי ידע ערבית, כן? והם שמעו גם את הגרסה של טיסט ומאוד התלהבו מהקטע הרוקי ומהגרוב, אז הם החליטו לאמץ את זה, אבל הם הלבישו לזה טקסט עברי שחיברו בעצמם, שמשתלב כמובן עם הטקסט הערבי. בגרסה העברית אגב, השיר הולך ככה, אני אתן לכם ככה דוגמה. לינדה לינדה יא לינדה, בת 16 ועוד ילדה. אחד רצה בה, שני קינה לה, ואני ממתין, יא לינדה. יש לי חלום שכה נועדת לי, עם זר פרחים ביד הושטת לי. איני יודע, אני גובע, היום עבר, מחר כבר בא, למה תלכי? רחוק ממני, אני ממתין לך, יא לינדה. ממש ביאליק. אבל אני מת על איציק הרושץ ועל סמיר, חברים קרובים שלי. כאן, ממש כאן, תוכלו לשמוע את גרסת סמיר שוקרי ואיציק הרושס משנת 1979, גרסה שלא יצאה מעולם בתקליט, אז יש לכם הזדמנות. זה בסדר, אתם יכולים לשמוע את השיר, אני אחכה לכם כאן. איזה כיף שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. לאחת ההופעות של הצמד בניו יורק התגלגל המוזיקאי והגיטריסט משה בלמוש, חבר להקת צלילי הכרם, שראה את האהדה הרבה של הקהל כלפי השיר, והציע לחברו בצלילי הכרם, שעובד איתו בדיוק על אלבום סולו, חי משה, להקליט אותו בערבית לאלבום אהבת חיי. חי מיסס, כי בכל זאת מעולם אומן ישראלי מכוון מיינסטרים לא הקליט שיר בערבית. היחידה שעשתה זאת עד אותה תקופה הייתה אולי אהובה עוזרי, שהקליטה בהוראת השגריר המצרי את היכן החייל שלי ואת עמק הפרחים בערבית, אבל זה לא היה מכוון רדיו. וחי משה רצה לפרוץ, הוא רצה רדיו. אבל בן מוש שכנע אותו, ובשנת 1983 השיר יצא במחרוזת עם השיר המצרי ג'אי גולי, שהקליט והלחין במקור המוזיקאי עבדל קאבר אל חלואני, למילים של פאוזי אברהים בשנת 1974. אני מאוד אוהב את הביצוע של פייזה רושדי, אגב. ברגע שחי משה באחת מהופעות הטלוויזיה הראשונות בחייו, בערוץ הראשון, שם אפילו קראו לו משה חיים ולא חי משה, ברגע שחיים עמד על הבמה וביצע את השיר בתוכנית של ליל שישי עם 100% רייטינג, השיר היה לשיר הערבי הראשון שנכנס למיינסטרים הישראלי והפך ללהיט מדינה, כשהוא מזניק לא רק את הקריירה של חיים משה ושל בלמוש, אלא את כל הז'אנר הזה של המוזיקה הים תיכונית ואת העובדה שאומנים ישראלים יכולים לשיר בערבית. מוכר יותר ראינו את זה אצל אופר לוי ואצל זהב הבן ואצל עוד אומנים. זה אלבום הפריצה של חיים משה. אני זוכר שהוא סיפר לי, בן מוש, שבהתחלה חיים משה היה קצת חסר ביטחון. בכל זאת, זמר, הוא לא היה רגיל, אתה יודע, רגיל להופיע בחפלות וזה, אבל לא באולמות גדולים וכל זה. והם התחילו ללקט שירים. ומי שעשה להם פה את הסאונד, היה הטכנאי הקלטות מוני ארנון. מוני ארנון זה בכלל מלהקת האחים והאחיות. זוכר? כן. עם זה קוצים כואב, כל זה. בקיצור, הוא הכי לא קשור לעולם המזרחי, והוא עשה את הטכנאות גם לזוהר ארגוב באותה תקופה, גם לחיים משה, לכל הזמרים האלה, כי היה לו את הציוד. זה תקליט שאני, אחד האהובים עליי, באמת, אני קטעתי שני עותקים שלו במיוחד. יש פה כל כך הרבה להיטים, השיר הנושא, אהבת חיי, שזה ססון צנעני כתב, בן משה לחין, זה אחד השירים היפים, ואיזה טקסט. כמובן, שאר שירי האלבום אהבת חיי, סמדר, ובאו הצלילים, ואהבת חיי, שיר הנושא, עד הלהיטים הגדולים, זכו להצלחה מטורפת. ולינדה לינדה, שזה השוס של האלבום, שיר של 12 דקות ו-5 שניות. אתה מבין, שיר של 12 דקות ו-5 שניות. סולידי, אתה אומר, משהו כזה בקטנה. כן, לרדיו זה בטוח, זה לא נועד לרדיו, כי איזה רדיו ישמיע? בקושי משמיעים את הוטל קליפורניה, שזה כמה דקות, 7 ומשהו. לאורך השנים זכה השיר ללא מעט גרסאות ישראליות, בהן של זוהר ארגוב, כן, אפילו זוהר. שרית חדד, ואפילו הפרויקט של רביבו. אני זוכר שהייתי בהופעה של הפרויקט, שהם אירחו את חיים משה עם לינדה לינדה, זה היה ממש ממש מרגש. סגירת מעגל. סגירת מעגל מטורפת, כן. לינדה לינדה הוא אחד מנכסי הצאן וברזל של המוזיקה הישראלית, כזה שמדגים עד כמה המוזיקה הזו היא קיבוץ גלויות מרתק של השפעות, גרסאות ומקורות. תודה שהייתם איתנו כאן, ותודה לך, זוהר. תודה רבה, דודי. תודה, זוהר רץ. אגב, איפה יכולים לראות אותך, את היצירות שלך? ביוטיוב? אותי אפשר למצוא ביוטיוב, בספוטיפיי, באייטיונס, בכל מקום. בכל היישומונים, אומרים בעברית. מגניב, אז חפשו גם את זוהר רץ. אנחנו נתראה בפרק הבא.
ועד אז, אל תפסיקו לשיר. רגע, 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 לא לעבור לסרטון הבא. אני לוסי אריש, ולי ולחברים שלי יש משהו מאוד חשוב להגיד לכם. בדמוקרט TV אנחנו עושים תוכן מכל הסוגים. מעניין, מעמיק, מגוון וגם פאן. דמוקרט TV הוא ערוץ עצמאי שמומן על ידיכם, על ידי הצופים. כדי שנמשיך לעשות תוכן איכותי, כמו זה שראיתם עכשיו, בדמוקרט TV, אנחנו צריכים אתכם. דמוקרט TV הוא תוכן שלכם ובשבילכם. תודה.